לדבר מה ההלכה שבן אדם שחייב כסף לשני, והוא לא פורע לו בזמן, אומר המלווה ללווה, לפחות שהחוב הזה יהיה צמוד למדד, אינפליישן. אומר, אני לא רוצה ממך ריבית, אני רוצה שיהיה צמוד למדד. אז בן אדם שאומר בכלל, מלווה כסף לשני, ואומר לו, החוב שאני מלווה לך לשנה, תבחר לזה בעוד שנה, ובמשך השנה תחזיר לי מה שהלוויתי לך, אבל צמוד למדד. זאת אומרת, כל השנה כמה המדד עולה, גם הסכום שהלוויתי לך 10,000 שקלים, יכול להפוך ל-10,300 שקלים. זה, כבר אמרנו שזה ריבית, כי הצמדה זה לא פירוש שזה באמת מה שלוויתי ממך. אומרת הגמרא, יש מטבע טיבה ויש פירות. המטבע עומד אותו מקום כל הזמן. הפירות עולים ויורדים נגד המטבע. ולכן, מה זה הצמדה? אומרים שהפירות והדיור והדלק ועוד כל מיני דברים, המחיר שלהם עולים, ולכן אתה צריך להחזיר לי יותר. הוא אומר, מה פתאום? אני אלווה לך דלק, פירות, אלווה לך כסף. אז אני מודה לך אותו סכום שהלוויתי לך. אז ולכן בן אדם שמלווה והוא רוצה להצמיד למדד את ההלוואה, ודאי שזה ריבית. אנחנו עכשיו רוצים מה קורה עבור אי תשלום בזמן, ברעיון של כנסות. בן אדם אומר, לא שילמת לי בזמן, אני רוצה לקנוס אותך, שמאז שהגיע הזמן הפירעון ואתה לא שילמת לי, עד פירעון בפועל, שהחוב הזה יהפוך להיות צמוד למדד. האם זה מותר? כי הרי כנס חד פעמי אומרים שמותר עבור אי תשלום בזמן. אני אתן לך כנס חד פעמי, שהכסף שאתה חייב לי הופך להיות צמוד למדד. או לא? למה לא? כי כנס שמתרבה והולך כל יום, זה אסור לעשות בכנסות גם. ומה זה הצמדה למדד? שאם אתה היית כבר צריך לפרוע לי לפני חודשיים, ולא פרעת לי עד היום, במשך כל החודשיים זה עולה כל הזמן עוד ועוד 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 ועוד, כמו שהמדד והצמדה עולה. אז זה בעצם הופך להיות כנס המתרבה. אז ולכן אין לנו עצר כזאת, שבן אדם, לא רק הוא לווה הצמדה למדד, ודאי זה אסור, גם שבן אדם מאחר בתשלום והוא רוצה לתת לו כנס, אתה מוכר בכנס שהסכום הופך להיות מהאיחור צמוד למדד, זה כמו כנס המתרבה, זה אסור. לעומת זאת, בן אדם משכיר דירה, הוא אומר לה, אתה יודע מה המחיר של השכירות? צמוד למדד. האם זה גם ריבית או לא? התשובה היא לא. למה? כי בן אדם אומר, מותר לו להשכיר דירה ולהגיד, שמע, עבור חודש הראשון אני רוצה 1,000 שקלים. חודש השני, 1,010 שקלים. חודש השלישי, 1,020. זה לא ריבית, זה ריבית או לא ריבית. הרי זה גדל והולך, זה לא ריבית, זה לא ריבית. כי זה לא שאני לוקח יותר עבור שאני ממתין שתשלם לי. אני זכותי לקבל עבור הדירה שלי איזה סכום שאני רוצה. ואני קובע איתך שלחודש הראשון אני רוצה ככה שכירות, חודש השני, שלישי, זה לא קשור. מתי אתה משלם, שילמת לאחר, הקדמת לשלם, איחרת לשלם, זה לא משנה. אחד אומר, אני מוכר לך לחם היום ב-10, מחר ב-11, מחדיים ב-12, וכל פעם הוא משלם בזמן שלוקח את הלחם. זה ריבית? לא. כי זה לא קשור עבור האיחור בתשלום, עבור המתנה לתשלום. זה אומר לך מראש, זה המחיר שאני רוצה היום, וזה המחיר מחר, זה מחתיים. אז בן אדם שמזכיר דירה ואומר, שמע, המחיר של הדירה אני קובע איתך היום, זה 4,000 שקלים. ואני לא משנה לך את זה כל יום, זה כבר נשאר לך קבוע ככה 5 שנים, אבל זה יהיה צמוד למדד. זה ריבית, זה לא ריבית. כי זה המחיר של השכירות צמוד למדד. אבל אם רק אם אתה מאחר לשלם, אתה משלם בזמן המחיר כך וכך, רק כשאתה מאחר לשלם, אז הכסף הופך להיות צמוד, והכסף שאתה חייב להיות גודל והולך, אז הופך להיות בעיה של ריבית. זה הבנה עדינה קצת, אבל שוב פעם, בן אדם שלוקח מחיר על דבר שהוא מוכר לך או מזכיר לך, זכותו לקחת איזה מחיר שהוא רוצה, וזה כשזה לא קשור עבור איחור לתשלום או לא איחור או הקדמה לתשלום. זה המחיר שאני רוצה. אין בעיה של ריבית, גם אם הוא עושה לא רק הצמדה, רק באמת אומר לך, תשמע, אתה רוצה לקנות מני כובע, כובע ראשון זה 100 שקלים, השני זה 110, השלישי 120, זה לא ריבית. אבל אם הוא אומר, תשמע, כל הכובעים שאתה קונה, אם אתה משלם בזמן, זה מחיר אחד. אם אתה סוחב אותי מהתשלומים שקיפלת כבר הכובע ואתה משלם לי לאחר מכן, אז תהיה חייב לתת יותר או להצמדה, אז זה כבר כן יהיה בעיה של ריבית. ונסיים את הנושא של כנסות עם סיפור ידוע שהיה אצל אבננזר. הנכדים שלו כותבים שהוא למד הלכות ריבית ולא היה לו סייעת דשמיה, לא הלך לו הלכות. הוא אמר, כי העולם כל כך נכשל בריבית ואין סייעת דשמיה בלימוד. עבר 20 שנה, הוא למד מחדש,
והוא מאוד הצליח, ואז הוא כתב את החידושים הגדולים הידועים שלו על ריבית, אומר שרואים שהעולם ועם ישראל הרבה יותר שמורים בריבית, ולכן יש כן סייעתא דשמיא בלימוד. צריך מאוד להתחזק בעזרת השם ולקיים את מצוות השם. שלום. לשאלות בהלכות ריבית מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה בקו ישיר 02-501-5920.